פרק ל"ח. בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, ויאמר אליו, כה אמר אדוני צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. ויסב חזקיהו פניו אל הקיר, ויתפלל אל אדוני, ויאמר, אנא, אדוני, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלב שלם, והטוב בעיניך עשיתי, ויבק חזקיהו בכי גדול. ויהי דבר אדוני אל ישעיהו לאמור, הלוך ואמרת אל חזקיהו, כה אמר אדוני אלוהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך, הנני יוסיף על ימיך 15 שנה. ומכף מלך אשור אצילך, ואת העיר הזאת, וגנותי על העיר הזאת. וזה לך האות מאת אדוני, אשר יעשה אדוני את הדבר הזה אשר דיבר. הנני משיב את צל המעלות, אשר ירדה ומעלות אחז בשמש, אחורנית 10 מעלות, ותשוב השמש 10 מעלות במעלות אשר ירדה. מכתב לחזקיהו מלך יהודה, בחלותו ויחי מחוליו. אני אמרתי, בדמי ימי אליך בשערי שאול, פוקדתי יתר שנותיי. אמרתי לא אראה יה בארץ החיים, לא אביט אדם עוד עם יושבי חדל. דורי נסע ונגלה מיני כאוהל רועי, כיפדתי כעורק חיי, מדלה יבצעני, מיום עד לילה תשלימני. שיוויתי עד בוקר כארי, כן ישבר כל עצמותי, מיום עד לילה תשלימני. כסוס עגור, כן אצפצף, אהגה כיונה, דלו עיני למרום, אדוני עשקה לי, ערבני. מה אדבר, ואמר לי והוא עשה, אדדק כל שנותי על מר נפשי. אדוני עליהם יחיו, ולכל בהן חיי רוחי, ותחלימני והחייני. הנה לשלום מר לי מר, ואתה חשקת נפשי משחת בלי, כי השלכת אחרי גבך כל חטאי. כי לא שאול תודקה, מוות יהללקה, לא יסברו יורדבור אל עמיתך. חי חי הוא יודעך כמוני היום, אב לבנים יודיע אל עמיתך. אדוני להושיעני, ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני. ויאמר ישעיהו, יישאו דבלת תאנים וימרחו על השחין ויחי. ויאמר חזקיהו, מה אות כי אעלה בית אדוני.